בכל יום בשנה. אנחנו משועממים. מחפשים נואשות, גיבור שרק יציל אותם. אבל יש רק יום אחד בשנה שבו הגיבור זה אתם! אז למה אתם מחכים? יש עוד פחות משבועיים לפורים, אז כדאי לכם כבר לבחור תחפושת. אתם יכולים להתחפש לסבתא מי. מיידלט, תעזור לי עם הסלים. לוולברין. לוונדרבילה. ואתם אפילו יכולים להתחפש אליי. מה זה התחפושת האלופה הזאת? אתה יודע שבאמיתי יש לו בכלל שיער בלונדיני. אז רשמו לעצמכם, העשירי במרץ 2017, יום שישי בבית הספר גשת, הפנינג פורים מרגש בנושא גיבורות וגיבורים. ההפנינג יכלול מגוון תחנות בנושא גיבורים וגיבורות. אז למה אתם מחכים? צאו מהסרטון, תכינו תחפושת, תבנו מכונת זמן וטוסו להפנינג. אפשר גם לנורווגיה, נחמד שם. הבה נראה שרש רש רש, הבה נראה שרש רש רש.